היום אנחנו נאמר מסכת בבא בתרא דף י"ז, ונסיים את הפרק הראשון, ונסיים עם כל הסיפורים. בעצם כבר בסוף השיעור הקודם סיימנו עם איוב, ועכשיו אנחנו עדיין בקור, השם בירך את אברהם בקור, ומשם אנחנו בעצם נמשיך לכל מיני דעות אחרות להבנת הפסוק הזה. הדף היום מוקדש לידי בת שבע ודניאל פאבה, לעילוי נשמת רב שלמה בן יהודה אריה ונד. אוקיי, אז יאללה נתחיל. אז שוב, איך הגענו לזה? כי בעצם דיברנו על איוב, איך הגענו לאיוב? כי דיברנו על מי כתב ספרי, כל מיני ספרי תנ"ך, ומזה הגענו למשה כתב איוב, ומשם הגענו למתי חי איוב, והאם בעצם איוב הוא בן אדם אמיתי שחי באיזשהו מקום בזמן. שמנו אותו בכל מיני זמנים, שדיברנו אולי זה בעצם מעיד על החשיבות של איוב, כאילו שזה איזשהו מסר. למרות שכל הספרים של תנ״ך בעצם המסר שלהם הוא לאן, אבל אולי באיוב אפילו יותר, כאילו זה כאילו הסיפור של איוב נמצא בכל דור ודור, אולי זה דרך להבין את זה. ומשם בעצם הגענו לכך ש... רק שנייה, הגענו לאברהם, כאילו משם הגיעו לבנים זכרים ובנות נקבות וכל זה, בגלל שראינו את הברכה שברך איוב בסוף, שמה פתאום שלא קיבל כפול בבנות, ומשם הגענו למחלוקת תנאים, האם טוב שיש בנות, האם זה פחות מומלץ, וכל זה הגיע במחלוקת תנאים באיך להבין את הפסוק השם בירך את אברהם בקור. אז עכשיו נמשיך את העניין הזה, ושוב כפי שאמרתי אנחנו נדרוש כל מיני דרשות על הפסוק הזה. תנו רבנן, שלושה התימן הקדוש ברוך הוא בעולם הזה מעין העולם הבא, ואלו הן אברהם, יצחק ויעקב. וכאן אתם תראו אולי משפט שאולי כבר מכירות את הפסוק הזה, המדרש הזה או הדרשה הזאת, אולי לא, אבל עכשיו אתם תבינו את ברכת המזון, כשאנחנו אומרים, תנו וכל שלנו, כמו שנתברכו אבותינו, הכל מכל כל, זה בא מכאן, שבעצם שלושה, תימן הקדוש ברוך הוא, השלושה האנשים האלו, הקדוש ברוך הוא נתן להם מעין עולם הבא, בתוך העולם הזה. דווקא דומה למה שדיברנו על איוב, נכון? מעניין שאין איוב כאן, אבל זה בדיוק מה שרבי יוחנן אמר, בסוף דף ט"ז, ט"ו עמוד ב', תחילת ט"ז עמוד א', ותימו הקדוש ברוך הוא לאיוב מעין עולם הבא, אוקיי? כאן לפי הדרשה הזאת, רק זה לא לאיוב, אלא רק אברהם, יצחק ויעקב. איך אנחנו רואים את זה? אברהם דכתיב בבקול, יצחק דכתיב במיקול, אוקיי? אז שוב, אברהם, פרק כ"ד לפסוק א', אברהם זקן בא בימים, שם בירך את אברהם בקול. בפסוק עם יצחק ויחרד, יצחק חרדה גדולה מאוד. ויאמר מי איפה הוא הציד שכבר ראינו את זה מקודם, ויבא לי ואוכל מכל בטרם תבוא, ואברכה, לא סליחה, זה לא הפסוק הזה, למה כתוב ככה? לא, סליחה, טעות שלי, זה בכך נאת ברכתי, סליחה, זה בראשית ל"ג י"א, כך נאת ברכתי אשר הבאתי לך כי חנני אלוהים וכי יש לי קול. נכון, דווקא בתחילת הפרק הזה, כשהלך ל... לא, זה בתחילה, איפה זה? ויבצר בו ויקח, סליחה, זה יצחק ו... איפה זה? רק שנייה, שכחתי לבדוק את זה מקודם, אוקיי, אני אבדוק. ראשית, למד גימל. אוקיי, כאן זה כש... לא, למה אני מתבלבלת? זה אומר מכל... סליחה. לא, זה נכון. התבלבלתי לגמרי. אוקיי, בואו נחזור ליצחק. זה כן מופיע בפסוק, איכשהו דילגתי על המילה כל. אוקיי, אז מכל. ויחרד יצחק, חרדה גדולה מאוד, ויאמר מי איפה הוא הצאצאי, ויבא לי, ואוכל מכל. אוקיי, זה אני אוכל מכל, זה דווקא בפסוק הזה, ששם מופיע שהוא קיבל ברכה של הכל, שזה מכל. ויעקב זה כשהוא הלך עם עשיו, זה בראשית ל"ג, כך נאה ברכתי אשר הבאתי לך, זה כשהוא מדבר עם עשיו, כי חנני אלוהים וכי יש לי קול, אז ויבצר בו ויקח, אז זה הקול. אז בעצם כאן רואים בקול
מכל וכל, זה בדיוק מה שמופיע בברכת המזון. שלושה לא שלט בהם יצר הרע, ואלוהן עכשיו דרשה אחרת, לא שקיבלו מעין עולם הבא, אלא שלא שלט בהם יצר הרע, והבא כל מכל כל, זה בעצם בגלל, זה אומר שהיה להם הכל אפילו לא יצר הרע. כתיב אלוהן, אברהם, יצחק ויעקב, דכתיבו בכל מכל כל. ויש אומרים אף דוד, יש כאלה שמוסיפים דוד לתמונה, שלא היה לו יצר רע, זה מעניין כי דוד בת שבע, מה זה אם לא יצר רע, אבל אולי זה הולך עם הגישה שכל אומר דוד חטא אינו אלא טועה, ודכתיב וליבי חלל בקרבי. הכוונה כאן, איך שהוא מסביר את הפסוק, ליבי חלל בקרבי, כאילו שהלב שלי מת, זה כאילו אין לי יצר הרע. ואידך, כאילו מי שלא מסכים עם זה ולא שם דוד ברשימה, למה לא? צער יהוא דקמיד קל. פשוט מזכיר את זה שהוא היה עצוב מאוד, כאילו הלב, כאילו ליבי חלל בקרבי, זה כאילו מכל הצרות שהוא עבר בחיים, כל הצלעות וזה, זה כאב לו בלב. תנו רבנן, שישה, אוקיי? אז שוב, אנחנו ממשיכים עם דרשות על אברהם, יצחק ויעקב, שלומדים מהמילים האלו בכל מכל כל. שישה לא שלט בהם מלאך המוות באלוהם, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון ומרים. Okay? שוב, מזכיר אותנו מה שדיברנו על מלאך המוות. מלאך המוות לא הגיע לאנשים האלו. אברהם, יצחק ויעקב נכתיב בכל מכל כל. שוב, כל המילים האלו באים ואומרים, יש להם הכל ש... אפילו מלאך המוות לא שלט בהם. משה ואהרון דכתיבו על פי השם, כי הם מתו על פי השם. כל מופיע בפסוק, כנראה לא בדיוק אצל כולם, אוקיי, זה קצת מבבל, אבל בואו נראה שנייה. וימת שם משה, אבן השם בארץ מואב, על פי השם. זה משה, כן, זה בסוף. כן, שוב, מזכיר את הפסוקים שקראנו כשמשה מת. ויעל אהרון הכהן, אל הור ההר על פי השם, וימת שם, גם שם כתוב על פי השם. עכשיו, המרים לא כתיבה על פי השם, אז איך מרים הגיעה לרשימה הזו? אמר רבי אלעזר, מרים נמי בנשיקה מתה, היא גם מתה על פי השם, זה כאילו בנשיקת השם, נכון? על פי השם זה כאילו השם נשק אותם ומתו, לא ממלאך המוות, אלא ישירות מהשם. עכשיו, גם מרים מתה ככה, איך אנחנו יודעים? כי דעת ישם שם ממשה, לומדים מגזירה שווה, אותה מילה מופיעה כשהוא בימת שם מרים וגם בימת שם משה. כן, ובגלל שכתוב שם אצל שניהם, אנחנו לומדים שזה אותו דבר. מפני מה לא נאמר בה על פי השם? אז אם זה בדיוק אותו דבר, למה לא הופיע אצלה הניסוח הזה? שגנאי הדבר לומר. כאילו זה לא נעים לומר שהשם נשק אישה, כאילו על פי השם, על אישה זה לא מכובד, ולכן כתבו שם, ואז היינו יודעים שהיא מתה בדיוק באותה דרך שמשה מת. תנו רבנן, שבעה לא שלט בהם רימה ותולעה, ואלוהן, שוב, אנחנו כבר יודעות, אברהם, יצחק ויעקב, כי כתוב בכל מכל כל, אז זה אומר כשמתו הגופות שלהם לא הגיעו לשם רימה ותולעה, משה, אהרון ומרים ובנימין בן יעקב. בואו נראה איך אנחנו יודעים. רם יצחק ויעקב דתרגו בכל מכל כל. משה אהרון ומשה דכתיבו על פי השם. אז אם זה על פי השם אז אין רימה ותולעה. בנימין בן יעקב, כאילו איך הגענו לזה? דכתיבו לבנימין אמר ידיד השם ישכון לבית החלב. הפשט של הפסוק זה שהבית המקדש יהיה בחלקה של בנימין והשם תמיד ישכון שם. אבל אפשר להסביר את זה בצורה אחרת שהשם ישכון שם, ששוב זה כמו קצת כמו על פי השם, שאם השם ישכון שם, לא יגיע לשם רימה ותולעה. ויש אומרים אף דוד, כתיב אף בשרי ישכון לבטח. Okay, זה פסוק מתהילים, ששוב, ייחסנו תהילים לדוד, אז הוא אומר, בשרי ישכון לבטח, זה נשמע אותו עניין. אבל מי שלא סובר ככה, איך הם מבינים את הפסוק? אידך, הוא רחמי הוא דבי. הוא ביקש רחמים שבשרי ישכון לבטח, אבל... זה לא שזה קרה, זה פשוט תפילה שהלוואי ו... תנו רבנן, ארבע מתו בעטיו של נחש. Okay, כאן הכוונה איך מתו מהנחש, זה אומר בגלל חטא אדם הראשון הם מתו, בגלל הנחש בעצם, וזה אומר שאילו לא היה הנחש, וכאילו חטא אדם הראשון, הרי הם לא עשו שום חטא ולא היו מתים.
ורק בגלל חטא אדם הראשון הם מתים. כאילו זה שהם קבעו שם שכל אחד ימות. אז אלו הן מזה בנימין בן יעקב, עמרם אבי משה, ישי אבי דוד וכלאב בן דוד. אוקיי, זה כבר אנחנו יצאנו מאברהם יצחק ויעקב, והגענו לארבע דמויות, לא אולי מה שהיינו חושבים. אוקיי, אז יש בנימין, אולי זה כבר ראינו משהו עליו, אבל עמרם פתאום נכנס לתמונה, אבא של משה, ישי אבא של דוד, מעניין זה. כולם כאילו אביהם של איזשהו מנהיג חשוב, ואולי זה נותן חשיבות להורים של מנהיגים, כאילו שגידלו אותם בצורה הנכונה, לא יודעת, וכלאב בן דוד, okay, שזה אחד מהבנים של דוד, גם קצת מוזר למה דווקא הוא, וכולם גמרא, אוקיי? Okay? כולם למדו את זה ממסורת, כאילו, אין לנו, זה דרך אחרת להגיד, אין לנו מושג איך הגיעו לזה, זה פשוט מסורת שקיבלנו. לבעל מישי אבי דוד מפרש בהכרח. רק אחד יש אזכור בפסוק, שזה ישי. איך אנחנו יודעים? דכתיב, בעת המסע שם אבשלום תחת יואב על הצבא, כאילו אבשלום שם את המסע כשר צבא במקום יואב, והמסע בין איש ימיני ושמו יתרה הישראלי, כאילו לא רואים את הקשר, מי זה המסע? הוא הבן של יתרה, אשר בא על אביגייל, אז בעצם זה אומר, הוא הבן של יתרה ואביגייל, בת נחש, היא הבת של נחש, והיא גם אחות צרויה עם יואב. בואו נגיד את זה במילים הכי פשוטות. המסע ויואב בני דודים, האימהות שלהם אחיות, אביגייל וצרויה, כן, יואב בן צרויה נקרא על שם האימא שלו, ועכשיו, אוקיי, אז הם בני דודים, אחד החליף את הבן דוד להיות שר צבא, וחיבת נחשי, רגע, יש משהו קצת מוזר שם. אביגייל וצרויה לא היו הבנות של נחש, הם היו הבנות של מי? אולי אתם זוכרות את זה, אולי לא. הלא בת ישי היא, דכתיב אחיותיהם צרויה ואביגייל. אוקיי, okay, כתוב בפסוק, אני חושבת שזה בדברי הימים, כן, בדברי הימים א' ב', אוקיי, okay? כשמדובר על ישי, כאילו, הנשים האלו, אביגיל וצרויה, היו אחיות של דוד, והבנות של ישי. אז למה קראו לישי נחש? אם לא, אלא בת מי שמת בעטיו של נחש. אז מה העניין כאן? שהוא נקרא נחש, כי הסיבה שישי מת, זה רק בגלל הנחש. אילו לא, הוא היה בן אדם כל כך טוב, לא חטא, בימה שלא היה מת. וזה הדרן הלך השותפים. אוקיי, נשארנו עם, לדעתי, שאלה אחת גדולה, שכן, אפילו הזכיר לי הפסוקים, וזה שהגמרא לקחה את כל הפסוקים מספר איוב, לא כל הפסוקים, אבל פסוקים מסוימים מהסיפור של איוב, ובאמת דרשו אותם לעומק, זה הזכיר לי קצת את מסכת מגילה. ששם באמצע מסכת מגילה, או לקראת ההתחלה באמת, יש את כל הקטע, יש דפים על דפים, על דרשות על המגילה. עכשיו באמצע מסכת מגילה זה מאוד הגיוני, אנחנו רוצים קצת לדרוש את הפסוקים הקשורים למגילה. כאן יש לשאול למה יש לנו קטע כזה באמצע, כאילו או בסוף הפרק הראשון של בבא בתרא, שפתאום אנחנו מדברים על איוב, אוקיי? אין לי ממש תשובה לזה, אני רוצה לחשוב על זה עוד יותר, אולי אצליח להגיע לאיזשהו רעיון, לא הצלחתי עד היום, אבל באמת צריכים לחשוב, ואולי אתם יכולים לעזור, יכולים לעזור, לחשוב על מה בדיוק עושה הקטע כאן, כאילו אנחנו מדברים על שותפים, כאילו חשבתי גם החברים שלי, ויש את העניין של החברות והשכנים, אבל אני חושבת שזה דורש הרבה יותר מזה, מה זה עושה כאן? כאילו ברור, הגענו לזה באופן טכני, אוקיי, אולי אתם לא זוכרות, אבל דיברנו על מה אפשר לחלק, מה ראוי לחלוקה, ודיברנו על כתבי קודש, אי אפשר לחלק בגלל הכבוד, ושם הגענו לספר קודש, ואיך כתבו אותם, ומי כתב אותם, וכל מיני כאלה. אבל יש לחשוב מה עושה הקטע הזה בסוף הפרק הראשון של בבא בתרא, ועם זה אנחנו נמשיך, אולי שבת יהיה לזמן לחשוב. אוקיי, עכשיו אנחנו ממשיכים בנושאים שלנו. אם הפרק הראשון דנה בשותפים, שגרים ביחד בחצר משותפת, ואז אנחנו אומרים מה ראוי, או שותפים בכלל, מה ראוי לחלוקה, זה. הפרק השני מדבר על יחיד,
שגר ליד מישהו אחר, ומה מותר ליחיד לעשות בתוך השטח שלו כדי שלא יגרום לנזק עתידי אצל שכנו. לא מדובר כאן אם עשיתי משהו, אוקיי? וזה דבר שכן, תמיד בשכנים יש כאלה עניינים, אוקיי? מה אפשר לעשות בשטח שלה, ומה, כאילו, בעיקרון היינו יכולים לחשוב, בשטח שלי אני יכולה לעשות מה שאני רוצה. אבל אם זה יגרום לנזק, או יכול בפוטנציאל לגרום לנזק, אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על איך אני מונעת נזקים. מה, איך אני עושה שלא יהיה נזק. לא מדובר כאן, אוקיי, ואולי נתחיל קצת, נקרא את המשנה ואז אני ארחיב את הדיבור טיפה על מה קורה. לא יחפור אדם בור סמוך לבורו של חברו. אם יש לי בור בשטח שלי ויש לך בור בשטח שלך, בצד שלך, כאילו כשאני הולכת לחפור את הבור אצלי, אני צריכה להיות רגישה לכך שיש לך בור סמוך, ואני לא יכולה לחפור את הבור שלי בקרבת מקום של הבור שלך. כן, נדבר על מה, כמה אני צריכה להרחיק ונגיע. ולא שיח ולא מערה ולא אמת מים ולא נברכת קופסים, אלא אם כן ירחיק מקוטר חברו שלושה טפחים בסד בסיד. אוקיי, יש כמה דברים כאן, אנחנו מדברים לא רק על בור, גם שיח או מערה, שזה גם היה עוד דברים שהיו שמים שם מים, כל אחד בצורה קצת אחרת, ואמת מים זה תעלה בעצם, ונברכת קופסים זה מקום שהיו שומרים את הבגדים, שגם שם שמים מים. אוקיי, יש לי עניין עם השכן שלי עכשיו, שיש קיר משותף בעצם, שבצד שלי יש המון מים, ויש לו בריכת דגים בצד השני, וזה בול המשנה, כאילו, כי אנחנו טוענים שהבריכה שלו, בעצם המים שם מתחלחלים לתוך הקיר, אז הוא טוען, לא, זה לא מהמים שלי, ובאמת המים שלו מאוד מאוד קרובים לבית שלנו, לא מדדתי אם זה בדיוק שלושה טפחים, אבל זה בול המשנה הזו, אוקיי? שבעצם, אז, למרות שזה קצת שונה, אוקיי? ונדבר על זה, כי אין לי בור בצד השני, כאן כתוב, לא יחפור בור סמוך לבורו של חברו. כאן אנחנו מודאגים שהבור שלו יפריע לבור שלי, ולא שיח מערה ולא אמת מים ולא נברך כוסים, אבל מה כתוב כאן? אלא אם כן ירחיק מכותל חברו שלושה טפחים בסבסיד. צריך להרחיק את הדבר הזה, זה גם חוקים לגבי בריכות. מי שרוצה, כן, לשים בריכה בבית, צריך להרחיק את זה מהשכנים, כן, יש שיעור מסוים, אני לא זוכרת בדיוק, אבל זה גם, נכון? זה דברים מאוד דומים. אני לא יכולה לעשות כל מה שאני רוצה בשטח שלי, אם זה אולי יגרום לבעיות. Okay, כאן אנחנו אולי חוששים, השאלה מה העניין, שאולי המים יתחלחל, כן, ויהרוס את הבור של השני, אולי העבודה בחפירה, כן, יפריע לשני. וכתוב כאן, מה שמבלבל מאוד, כתוב שירחיק מכותל חברו. עכשיו, מה דיברנו? לא יחפור אדם בור סמוך לבורו של חברו, ואז פתאום אומרים, צריך להרחיק, היינו מצפים, צריך להרחיק מבורו של חברו. אבל זה לא מה שכתוב. כתוב, צריך להרחיק מכותל חברו. אז הגמרא תתחיל עם, כמו המניח את הכד, פתח בכה וסיים בחבית, שפתאום החליפו שמו. גם כאן יגידו, פתח בבור וסיים בכותל. אז נצטרך להסביר את זה. ואוקיי. ואז כתוב גם בסד בסיד, גם צריך הרחקה, וגם לשים סיד, okay, שזה בדיוק כן לאטום, זה בדיוק העניין עם השכן, שאנחנו טוענים זה לא מספיק אטום, וזאת הסיבה שזה מתחלחל, נכון? וחושב שלא. עכשיו, יש ויכוח נראה בגמרא, האם זה כנראה או להרחיק או לשים בסיד, כי לשים את הסיד, זה לא ברור אם זה או זה ו. גם וגם. ומרחיקים את הגפת ואת הזבל ואת המלח ואת הסיד ואת הסלעים מכותלו של חברו שלושה טווחים, או סד בסיד, או אולי זה וסד בסיד, יש גרסאות שונות. גם כאן צריך להרחיק כל מיני דברים. הגפת זה הפסולת של הזיתים, שראינו את זה במסכת שבת, בפרקים על הבישול. כי היו מבשלים עם זה, זה מתחמם, אוקיי? הפסולת של הזיתים נהיה מאוד חם, וגם הזבל, אולי זה היה גם מתחמם, מלח, סיד, סלעים, אוקיי? לא בדיוק ברור איך זה מזיק, סלעים יש כל מיני דעות מה זה בדיוק ואיך זה מזיק, אולי סתם בגלל שזה דברים קשים ליד, ואם מישהו,
כאילו הדורך עליהם, אז זה ייכנס לשטח של השני. אולי עם המלח והאסיד, אולי זה גורם למשהו כימי, כאילו שמפריע לקרקע בצד השני, כאילו, ושוב, כן, כאן גם צריך להרחיק את זה מהשכן, כי זה יהרוס את הקרקע שלו. מרחיקים את הזרעים, כי זרעים גם יכולים אולי להגיע לשם ולהחליש את הקרקע שלהם, את המחרשה, כי במחרשה מה עושים? כן, אנחנו מזיזים את הקרקע, לא רוצים להפריע לקרקע של השני. ואת מי הרגליים, שם גם זה יכול להיות משהו כימי, שהמי הרגליים, השתן, יגרום לבעיות, או הריח אולי, מנקות על שלושה טפחים, גם זה צריך להרחיק מכות החברות, ומרחיקים את הריחיים, שלושה מן השכב, שהם ארבעה מן הרכב. אנחנו מדברים עכשיו על החלקים השונים, הרכב זה החלק התחתון, האבן התחתון, השכב זה החלק העליון, שהוא יותר, זה פחות רחב, ולכן הם אומרים, סליחה, זה הפוך, כן? רק שנייה, שאני לא אתבלבל, הרכב זה העליונה, סליחה, השכב, כן, כי זה נשכב על זה, השכב זה התחתון שהוא רחב יותר, ולכן זה שלושה טפחים מן השכב, שזה יוצא ארבעה מן החלק הצר יותר, שיושב מעל, ששם היו טוחנים את החיטים. עכשיו, למה זה גורם? כי הרטט, כאילו זה שזה זז הרבה ושעושה את הקרישה, הרי זה גורם להרס בצד השני, ואת התנור, בגלל שם גם זה החום, כשדיברנו מקודם, עם הגפת והזבל, את התנור שלושה מן הכליה, שהם ארבעה מן השפה. Okay? יש מחלוקת כאן אם זה שפה תחתונה, אם זה שפה עליונה, האם הכליה בדרך כלל אומרים זה הבטן, כאילו האמצע שרחב יותר, או אולי זה החלק התחתון, לא ברור, תלוי איך בדיוק היו הצורה של התנורים שלהם, אבל שוב יש לנו חלק שהוא רחב יותר, חלק צר יותר, ולכן זה שלושה מן הצר וארבעה, מן החלק הרחב וארבעה מן החלק הצר יותר. אוקיי, עכשיו עוברים לעמוד ב' ולשאלה הבסיסית שלנו, פתח בבור וסיים בכותל. אז איך, כאילו מה פתאום, התחלנו עם צריך להרחיק מבור חברו, ואז פשוט עברנו לצריך בעצם להרחיק מהכותל. אוקיי, אז זה לא בדיוק ברור במה מדובר. אז אמר אביי, ואיתם הרב יהודה, אני דילגתי על המילים שהם בסוגריים, אבל אפשר גם לקרוא אותם, כאילו זה לא משנה, זה ליתני אלם כן הרחיק מבורו של חברו. כן, גמות טפחים. כן, זה בעצם אותו עניין, שלמה לא כתבו בסוף שצריך להרחיק מבור חברו, ולמה כתוב מכותל חברו. אז אמר רבי ויתם רב יהודה, מכותל בורו שנינו. אוקיי, אז אביי או רב יהודה אמר, לא דיברו על הכותל, שזה בעצם הגבור בין השדה שלי לשדה של השכן, אלא הכותל של הבור. אוקיי, עכשיו, בור יש כותל, מה זה אומר? זה לא בדיוק ברור. כי יכול להיות שזה, כן, זה תלוי באיזה סוג קרקע. אני יכולה לחפור בור בתוך קרקע ולא לשים כותל בכלל, ואז כותל הבור זה בעצם השטח מסביב לבור, שבעצם בברירת מחדל כזה, כאילו בדיפולט זה כבר משמש ככותל. או יכול להיות ששמתי אבנים לשמש ככותל של הבור. אוקיי? לא משנה זה או זה. מדובר שאני צריכה להרחיק את זה מכותל הבור שלושה טפחים. אוקיי? זה הכוונה. הכותל כאן זה כותל הבור. אז אומרים, וליטני, אלא אם כן הרחיק, זה עדיין לא פותר את הבעיה, כי אז היו יכולים לכתוב, אלא אם כן הרחיק מבורו של חברו שלושה טפחים. כי, אוקיי, למה זה כך? למה היינו אומרים? אז תסתכלו ברש"י, כי זה לא בדיוק ברור השאלה. ואני ידענו את זה מכותל כמה. הייתי יודע שזה מהכותל, למה? דאם חלל בורו כאמר, אין זה כונס לתוך שלו כלום. ופעמים שהוא סותר אף כותל חברו, הוא רחב משלושה. בעצם לא יכול להיות שמדובר, אם הייתי כותבת מבורו, הייתי אומר, ברור שאני מרחיקה מהכותל של חברו, כי הבור כולל איזשהו כותל, בלי כותל, כן? הייתי פשוט מגיע ישר לבור שלו. אז ברור שאני לא יכולה לחפור בור, שאני אגיע ממש לבור. אנחנו חושבים שהכותל זה חלק מהבור בעצם. ואם כן, היו יכולים להגיד מבורו של חברו, והיינו יודעים כבר. אז מה הגמרא עונה? הקמש ולן,
דקות הבור שלושה טפחים. מה המשנה באה ללמדנו בזה ששינו מלשון בור לכותל? שבעצם, ושוב בואו נסתכל ברש"י, הכא משמע, במאי דתניא מכותל בורו, דתנן צריך להיות, לימדנו בה שהכותל בראש הראשון מילא כל שלושה טפחים שהוזקק גם הוא להרחיק מן הנצח. הם אומרים כך, מה שאנחנו מניחים במשנה, יש בור לשכן שלי, ואני חייבת להרחיק מהבור שלו, מהכותל של הבור שלו, שלושה טפחים. מה זה בעצם אומר? זה בעצם אומר שגם הוא היה, כשהוא בנה את חפר את הבור, הוא לא היה יכול להצמיד את החול, כן, כשהוא חפר את הבור, לחפור את זה ממש צמוד לקיר. אני צריכה להרחיק את זה מכותל בורו, כי הוא כבר הרחיק, כן, כאילו הוא כבר הרחיק את הבור שלו, שלושה טפחים מהכותל המשותף של שנינו, ואני חייבת להרחיק את שלי שלושה טפחים, שזה כולל את הכותל של הבור שלי, שלי בעצם. ואז זה בא ואומר, זה בא ללמדנו משהו אחר, שכשאני צריכה, כאילו כל אחד לא יכול לשים בור, אלא אם כן הרחיקו את זה שלושה טפחים, כי זה נחשב הכותל של הבור. הכותל של הבור, העובי של זה, אמור להיות שלושה טפחים. זה מה שמשנה מלמדנו, ואז זה בעצם יוצא שחפירת הבור שלי צריך בעצם בסופו של דבר להרחיק את זה שישה טפחים מהחפירה של השני. כי השני כבר הרחיק את זה, זה בדיוק כמו שאמרתי עם בריכה, אסור לשים בריכה ממש ליד הגבול. מה שמניחים עכשיו, ושוב זה הפירוש של רש"י, לא כולם מסכימים, יש איזו סוגיה מאוד קשה להבין מבחינת הפשט, אבל בחרתי ללכת עם רש"י, אפילו אומר, כן, בואו נמשיך עוד קצת ברש"י, איפה שהפסקתי, ששוב, בואו, אני אחזור על זה. למדנו שהכותל בראש הראשון, לפני שהיה בור לשני בכלל, כבר מילא כל שלושה טפחים שהוזקק, גם הוא, כאילו הוא צריך להרחיק מן המצר גם, וממים, מדקתני של חפירות, חללו של זה אינה מופלגת מכותלו של זה, אלא שלושה טפחים שכונס לתוך שלו, נמצא ששלושת הטפחים שכנס גם זה לתוך שלו, הכותל מלאם. כאילו בעצם אומרים, הוא כינס את זה כי יש כותל של הבור שלו. עכשיו, אם יש, זה מניח שמה? למה השכן לא היה יכול להכניס את זה, כאילו להצמיד את זה לקיר? כי יש בור ויש את הכותל שלו, וכל זה צריך להיות בתוך השטח שלו ולא בשטח שלי. אז הוא מרחיק את זה, ואני צריכה גם להרחיק שלושה טפחים. ואז למדנו דין אחר, ואז זה בדיוק כמו הכד וחבית, ולא כאילו במכוון אני הזכרתי את זה, כי מה למדנו שם אם זוכרים, למה התחיל עם המניח התקע ברשות הרבים, בא אחרי ונתקע בה ושברה, בעל החבית היה בנזקו, אוקיי? בעצם בעל החבית, פתאום הוא, קודם הוא היה בעל הכד, מה לימדנו? למקח וממכר, שאם מישהו מוכר חבית, כן, הוא יכול לטעון, גם כאילו לתת לו כד הרבה יותר קטן. זה למקח וממכר. אז גם כאן הם אומרים, למה נפקא מינה? למקח וממכר. מה זה בא ללמדנו? שהכותל של בור שלושה טפחים, למה צריך את זה למקח וממכר? כי דתניא, האומר לחברו, בור וכתליה אני מוכר לך. אז אם מישהו מבטיח הבור והכותל אני מוכר לך, כמה זה הכותל? צריך שיהיה הכותל שלושה טפחים. צריך מינימום של שלושה טפחים, הוא מקבל את השטח של הבור והשטח מסביב שלושה טפחים. שוב, הכל מסתדר מאוד יפה, אם אנחנו מדברים שזה לא כותל ממש, זה פשוט שהאדמה מסביב לבור משמש ככותל. אם זה כותל ממש, אז זה העובי של הכותל ממש, אם שמתי אבנים אז זה העובי הזה. אבל אם זה פשוט השטח מסביב, אז אם מישהו אומר, מכרתי לך בור וכותל, כן, אז אני אדע בדיוק כמה אני מקבלת בתוך השם. אוקיי, אז בעצם יש לנו דין, אנחנו מניחים שמי שחפר בור כבר הרחיק שלושה טפחים, ולכן כשאני יושבת בצד שלי, רוצה לחפור בור ליד המיצר, ליד הגבול, אני חייבת גם להרחיק את החפירה שלושה טפחים, וזה אז יוצא שלושה ועוד שלושה, אז הבורות שלנו מרוחקים שישה טפחים. איתמה. עכשיו נאמר שיש מחלוקת אביי ורבא, ונקשר את זה עוד מעט למשנה, יהיו לנו שלוש קושיות, שניים מתוכם מהמשנה שלנו.
וגם יהיו לנו שתי גרסאות שונות של המחלוקת, ובזה יש דף נובע, אז אפשר להשתמש בדף נובע, אני אכניס את זה שוב לצ'אט, שהגיע מאוחר יותר, ואפשר לפתוח את זה ולעקוב. איתמה, הבא לסמוך בצד המצר, אם רציתי באמת לשים בור ממש סמוך למצר, לגבול, אביי אמר סומך, ורב אמר אינו סומך. Okay, זה המחלוקת ביניהם. השאלה, באיזה מקרים אנחנו מדברים? האם אני באמת יכולה לסמוך את הבור שלי למצר, ממש לשים את זה ממש סמוך, או אני לא יכולה? זה אביי ורב. עכשיו, אומרת הגמרא, וכאן יהיו שתי לשונות, בשדה עשויה לבורות, אם זה שדה שמצריך מים להשקות, כשאני צריכה בורות בתוך השדה כדי להשקות את השדה, אז כאילו ששוב, אני כאן בצד שלי, אין לך שום דבר עדיין, אין לך בור בצד השני. המשנה שלנו דיברה כשיש בור כבר בצד השני, כאן כתוב שאין בור בצד השני. אבל זה שדה שעשויה לבורות, שבעצם את תצטרכי לחפור בורות, בורות אחרת לא יהיה לך מים בשדה. אז דברי הכל אינו סומך. כולם מסכימים שאני לא יכולה לסמוך את זה, למה? כי מן הסתם תחפרי בור בצד שלך, ואם כן אני צריכה להרחיק את זה שלושה טווחים, כדי שאני לא אגיע בקירוב מקום לבור שלך. אבל כפליגי המחלוקת בשדה שאין עשויה לבורות, היא מן הסתם, אנחנו לא צריכים להניח, אני לא צריכה לחשוב על מה יקרה אם משהו חריג יקרה, והשדה שלך לא צריך בורות. אבל אולי תחפרי בור שם, כן, בקירוב מקום של שלושה טפחים לזה שלי, אז אולי אני אצטרך להרחיק כבר את שלי, כי אולי יהיה לך בור בעתיד. אז בגלל שזה שדה שלא עשויה לבורות, הבית סומך ולא צריך לדאוג, דהיינה עשויה לבורות, כי אני לא אמורה לחפור שם בור. רבא אמר, אינו סומך, דאמר לי, כי איך ידעת אם לך וחפרת, עננמי ממלכה וחפרנה. כמו שפתאום אני החלטתי לשים בור בצד שלי, אולי בעתיד את תרצי לעשות, נכון שהשדה שלו לא צריך, אבל אולי את תרצי. איקא דאמרי, אפשרות שנייה להבין את המחלוקת, בשדה שאינה עשויה לבורות, דברי הכל סומך, יוק הפוך. כולם מסכימים שאם זה שדה שלא עשויה לבורות, אני יכולה באמת לסמוך את הבור שלי ממש ליד הקיר. לא צריכה לדאוג שאולי יהיה לך בור שם בצד השני. כן, הם לא מודאגים למה שיש לי עם השכן, שהמים מתרחל לתוך הקיר שלי. זה לא מה שמפריע להם. הם מודאגים כמו המשנה, בור ליד בור בעצם. זה מה שמפריע, שהבור שלי יהרוס את הבור שלך. עכשיו, כי תחשבו לעצמכם, אם המים שלי מתחלחלים, או תוך כדי החפירה אני הורסת את הכותל של הבור שלך, כאילו, או שאין לך בור עדיין, אבל כשתלכי לחפור בעצם, הדברים שלי, כן, יגיעו אלייך ויהרסו את הקוטר של הבור שלך, אז לא יהיה לך בור. אז, כי פליגי בשדה העשויה לבורות. המחלוקת זה דווקא כשאני אצלי חופר. אין לך כלום, אבל השדה שלך עשויה לבורות. איזשהו שלב אולי תצטרכי לשים שם בור. וכאן זה מעניין, עד כמה אני צריכה לדאוג לאפשרות שאולי, כן, במיוחד כשזה ראוי לבורות, כן, אם אני צריכה למנוע נזק עתידי, או האם עדיין אין לך בור, על מה אני צריכה לדאוג. אז אביי אומר, אמר סומך. ואפילו לרבנן, עכשיו אנחנו נגיע למחלוקת רבנן ורבי יוסי, עד כמה אני בתור שכנה שלך, צריכה לדאוג לאיזשהו משהו שאני אעשה אצלי, כגון עץ, שהשורשים עם הזמן יגיעו אלייך ויהרסו משהו, אם אני צריכה לדאוג לכך או לא, רבי יוסי אומר, זה עושה בתוך שלו וזה עושה בתוך שלו. כל שכן יכול לעשות מה שרוצים בשטח שלהם, על גבול מסוים נגיע לזה. אבל רבנן אומרים, לא, אני לא יכולה. אז אפילו לרבנן, שדווקא מודאגים באופן כללי, במקרה הזה דאמרי מרחיקים את האילן מן הבור 25 אמה, כי מה אומרים חכמים? שאם יש לי אילן שאני רוצה לשים, וכבר יש לך בור בצד השני, אני צריכה להרחיק המון 25 אמה, מהזה שלך. אז אפילו לרבנן שאומרים את זה, התמות באיתנה דקנתה איתה לבור. זה בגלל שכשאני רוצה לשים אילן, הבור שלך כבר נמצא, אז אני צריכה להרחיק את עצמי. אבל אחר, בעידנה דקחפר ליתה לבור, אבל אני לא צריכה לחשוב על אולי בעתיד את תשים משם בור, אפילו אם זה שדה שעשויה לבורות, זה כבר יותר מדי.
רבא אומר בדיוק הפוך, אינו סומך. אם זה שדה הסיוע לבורות, אני לא יכולה לסמוך. למה? אפילו לרבי יוסי, דאמר, זה חופר בתוך שלו וזה נוטע בתוך שלו, הוא אומר, אפילו לרבי יוסי, שבדרך כלל אומר, אפשר לעשות כל מה שרוצים. הנמילה, האתם דביעינא דקנתא, ליתנו לשורשים דמאז כלה לבור. רבי יוסי לא מודאג במקרה של אילן. למה? כי באילן זה כל כך נזק לא ישיר. כי מה קורה? אני שמה אילן עכשיו, זה ייקח המון זמן עד שהשורשים מגיעים אלייך. זה נזק ממש לא ישיר. אבל הכה, אבל הכה אמר לי, כמהו אומרת כמחית כמרק אלי לארץ. את יכולה לטעון, כשאני חופרת את הבור שלי ממש צמוד לשטח שלך, כל מכה ומכה שאני משתמשת כדי לחפור, כל ההכאה וההכאה, בעצם מחלישה את הקרקע שלך. וכשאת תרצי לחפור בור בעתיד, אני כבר הרסתי את הקרקע וזה יהיה בלתי אפשרי. אז את יכולה לטעון זה נזק ישיר, כי זה מה שאמרתי, נגיע לכך שרבי יוסי אומר, בנזק ישיר כבר אי אפשר. כן, נקרא לזה גירי דילי, כאילו אם זה כמו לראות חץ, ממש ישר זה עושה נזק, אז אי אפשר. אז יש לנו שתי לשונות, אפשר לחזור על זה בטבלה, ונגיע להם שוב עכשיו. עכשיו מביאים שלוש קושיות. קושי ראשון, תנן. לא יחפור אדם בור סמוך לבורו של חברו. זה בדיוק המשנה. מה מופיע במשנה? בור, אני לא יכולה לחפור בור, אם אני השנייה לחפור, אם כבר יש לך בור. טעם, עדי כבור, זה בגלל שיש בור. הלי כבור, אם אין בור, זה נשמע שאני יכולה לסמוך. אז עכשיו, בואו נראה איך זה מסתדר. למי זה מסתדר, למי לא. ואיזה לשון. בשלמה להחליש נדה אמרת בשדה שאין עצויה לבורות, דברי הכל סומך. לפי הלשון השני, עכשיו, כולם מסכימים שאם זה שדה שאינה עשויה לבורות, אפשר לסמוך. אז אפשר בפשטות להגיד, מניתם בשדה שאינה עשויה לבורות. המשנה במקרה שאין עשויה לבורות, ובגלל שזה אין עשויה לבורות, אני כן יכולה לסמוך, נכון? אז, שוב, כתוב כאן, לא יחפור סמוך לבורו של חברו, אבל אם אין שום דבר אפשר, ולמה זה? בגלל שזה שדה שאין עשויה לבורות, וכולם מסכימים שאפשר. וזה די פשוט וברור. אבל להחליש נדמה, בשדה שאינה עשויה לבורות פליגי, אם אנחנו אומרים, okay, והדרך הכי פשוטה להגיד, רבא ואביי חייבים להסתדר עם המשנה שלנו. והמשנה שלנו הניחה, שאם אין בור אפשר לחפור בור, רק כשיש בור אני לא יכולה. עכשיו, אביי בלשון הראשון, ואפשר לראות את זה, הדגשתי את זה בטבלה, גם בשדה שעשויה לבורות, כולם מסכימים שאינו סומך, ו... סליחה, רבא, אני התכוונתי, וכשאין עשויה לבורות, רבא אומר, אינו סומך. אפילו אם אין עשויה לבורות, גם כשעשויה לבורות, גם כשאין עשויה לבורות, אינו סומך. אז רבא, לפי הלשון הראשון, לא מסתדר עם המשנה. כן, אז בשלמה לבאי ניחא, כי הוא פשוט יכול להגיד שהמשנה מדברת במקרה שזה אינה עשויה לבורות, ובגלל זה הוא מתיר לסמוך. אבל לרבא קשיא, כי לרבא אין אפשרות שאפשר לסמוך. כן? בור אחד. כשאין בור של השני. אז אמר לך רבא, היית מרלה, אמר רבאי, ואיתם רב יהודה, מכותל בורו שנינו. כבר למדנו שמדובר מכותל בורו, בעצם, ובגלל זה, ולפי זה אנחנו אומרים, ש... רק שנייה, רק שנייה, אם מכותל בורו שנינו, נכון, ש... נכון. מה הייתה ההנחה של מכותל בורו? שהראשון כבר היה צריך להרחיק את הבור, כמו כשאני שמה בריכה, נכון? לא קשור אם יש לך בריכה, אין לך בריכה. אני חייבת להרחיק את זה מהשטח שלה. אז כשהסברנו את המשנה שמכות הבור שנינו, זה היה מובן מאליו שהראשון גם צריך להרחיק את עצמו בשלושה טפחים מהקיר. ואז השני גם צריך, נכון? ולכן זה ברור שזה דווקא תואם את רבא שאינו סומך, אוקיי? Okay? וזה יוביל אותנו לקושי השני. כי איקא דאמרי ואיתמר לה, יש כאלה שאמרו שהקושי התחיל מהמשנה לפי ההבנה איך שהגמרא הבינה. ואז זה דווקא מקשה לאביי לפי הלשון הנראה, לפי הלשון השני. Okay, אז בואו נראה. איתמר, זה בדיוק הראי של מה שעשינו עכשיו. איתמר לה, אמר אביי ואיתם רבי יהודה מכותל בורו שנינו, ששוב זה אומר שכבר הראשון צריך להרחיק כשאין שום דבר בצד השני. בשלמה להחליש נדה אמר בשדה עשויה לבורות דברי הכל אינו סומך. כן? אז
אם זה עשוי על הברות, כן, אף אחד לא יכול לסמוך, וזה אומר, כן, שהראשון בלי השני, כן, אפילו שאין שום דבר לא סומך, מתניתם בשדה עשויה לבורות. אז פשוט נגיד שמדובר בשדה עשויה לבורות, אני חייבת להרחיק כבר מראש, בגלל שאני צריכה להניח שאולי בהמשך התחפרי בור. ואז כולם מסכימים שסומך, ואז זה מסתדר לפי כולם. אלא, להחלישנה, דאמרת בשדה עשויה לבורות פליגי, אם אומרים שמדובר בשדה עשויה לבורות, הם חוקים בשלמה לרבה ניחא אלא לאביי קשיא. אבל אם אומרים בשדה עשויה לבורות הם חוקים, אז דווקא בשדה עשויה בשלמה לרבה זה יסתדר, אבל לאביי זה יהיה קשה. למה? כן, אם אנחנו אומרים שבשדה עשויה, אולי כתבתי את זה בטבלה, אולי משהו לא מסתדר כאן, אבל טוב. אז אני אבדוק את זה אחר כך, אבל אם אומרים בשדה עשויה לבורות הם חוקים, לא, זה דווקא לשון השני, נכון. בשדה עשויה לבורות הם חוקים, אז דווקא זה לא מסתדר, כי לרבה זה יסתדר, כי רבה אומר אינו סומך, אז זה ברור, כי אי אפשר לסמוך אפילו אם אין אף אחד. אבל אביי שאומר שמותר לסמוך אם זה שדה שאין עשויה לבורות, אם זה שדה עשויה לבורות, אני עדיין יכולה לסמוך. אז אין משמעות למשנה לפי שהגמרא הבינה אותה. אז אמר לך, ביי, מניתן שבאו לחפור בבת אחת. אז הביי אומר, כשמדובר שאת צריכה להרחיק בשלוש ואני צריכה להרחיק בשלוש, שלושה טווחים, קוטו ברור, אז זה כנראה מדובר ששנינו התחלנו לחפור בדיוק באותו זמן. ואם את חפרת בור לבד, את יכולה לסמוך את זה ממש לכותל, את לא צריכה להשאיר את השלושה טווחים כפי שהנחנו בגמרא מקודם. אוקיי, וזה פתאום חידוש שלא דיברנו מקודם. תשמע, מקור אחרון ובזה נסיים, סלע הבא לידיים, אם יש סלעים בקרקע, זה קרקע מאוד רך, זה חופר בורו מכאן וזה חופר בורו מכאן. ואם כאילו, את חופרת, אני חופרת, זה מרחיק שלושה טפחים בסב וסיב, וזה מרחיק שלושה טפחים בסב וסיב. ואז בעצם אנחנו אומרים שנשמע שאנחנו לא יכולים לסמוך. אז אומרים, ואז, שוב, למי זה קשה? זה קשה לפי אביי, כן? כי מה כתוב כאן? אסור לסמוך, ולפי אביי מותר לסמוך, נכון? בלשון השני, לא משנה אם זה עשויה לבורות, לא עשויה לבורות, תמיד אומר אביי, אפשר לסמוך. אז איך הוא יסביר את המקור הזה? אז אומרים בפשטות, בא בידיים שני, זה בגלל שהקרקע כל כך רך, שאי אפשר, כאילו זה יהרוס. ולכן, במיוחד במקרה הזה, אז הגמרא אומרת, ברור שזה מקרה מיוחד, אז אם כן, מה היה הקושי בכלל? הוא דקר אליי, מה קר אליי? זה ברור שזה, כן, מקרה מיוחד. אז אומרים, לא, בא בידיים איץ דריך עליי. רצו ללמדנו אבל, שגם אם הקרקע מאוד רך, רך צריך להרחיק שלושה טווחים, ולא יותר. סוק הדעת החמינה, כיוון דבא בידיים, דיבה אינה מרב חטפי, אולי היינו צריכים יותר הרחקה, כמה שמלן שלא, בשלושה טווחים זה מספיק, ולכן הם יקשו. Okay, אבל בסופו של דבר זה בגלל שזה קרקע מסוג אחר, ובגלל זה הבעיה יגיד שדווקא שם אי אפשר לסמוך, אבל במקרה רגיל אפשר לסמוך. אוקיי, okay, אז מה עשינו היום? סיימנו עם כל מיני דרשות על בקור מקורקו וכל מיני הבנות שונות, מה זה אומר על אברהם, יצחק ויעקב, ומי עוד היה דומה להם בעניינים האלו. ואז הגענו להתחלה של איך אני מונעת נזקים. מה שרציתי להגיד בתחילת השיעור, אני אגיד את זה עכשיו, שאמרתי בואו נקרא את המשנה ואז אני אגיב, ושכחתי שבעצם כאן אנחנו מדברים איך למנוע נזק עתידי, אבל ואז יש לנו ויכוחים, כן, עד כמה אני צריכה להרחיק את עצמי, כן, לא רק עד כמה, אבל באיזה מקרים אני צריכה להרחיק ולחשוב אולי בעתיד תרצי להשתמש בקרקע הזה כדי לחבור בו, וכן או לא, זה הלשונות השונות והמחלוקת הבאה ברבה. בעיקרון דנו עכשיו באיך אני מונעת נזקים, לא דיברו על מה אם קרה נזק, כי זה גם נזק שקשה להוכיח, זה בדיוק העניין עם השכן שלי, מאוד קשה להוכיח מי בעצם, כאילו, מאיפה באו המים האלו, הוא טוען זה לא בא מהבריכה שלו, אנחנו טוענים שכן, זה מאוד קשה להגדיר האם זה נזק באמת שבא משם או לא. אז זה גם עניין, ולכן אולי בגלל זה הם רצו להרחיק אותנו מסיטואציה שגם אי אפשר
לדעת לגבי הנזקים, כי מצד שני יכולים להגיד תעשו את זה, אבל אם זה גורם נזק אז תשלמו, כן? אבל כאן אומרים בואו נמנע את הנזק, ואולי בגלל שזה מצבים שיהיה מאוד קשה להוכיח את מי, כאילו האם באמת הנזק נגרם מהשכן או לא, וגם זה מוביל כן, בעיות סכסוכים בין שכנים, שזה תמיד תמיד עניין מסובך. אוקיי, ובזה אני אאחל לכולם, שבת שלום.